עוד ממתינה כוסו של אליהו, ועוד הדלת לאביו פתוחה. וכל דכפין וכל דצריך לא באו, ופני הילדים כבר במבוכה. אבל אתה אינך רוצה לשמוע, כבר 50 שנה לא בא הנס. כבר 50 שנה עומד בלי נוע, אוויר ניסן, עמוס ריחות פרדס. זה ישן, זה לאה גולדברג, אבל המנגינה היא חדשה, גיל אלדמה, ואורחת יש לנו, ישנה חדשה, נחמה. מתינה כוסו של אליהו ועוד הדלת לאביב פתוחה בכל דכפין וכל דצריך לא באו ופני הילדים כבר במבוכה כך זה היה וכך נמשך בינתיים ימי ניסן חמים ובלילות חגיגים בלי נוע השמיים וכל דממה דובר אל הקולות כך זה היה וכך נמשך בינתיים ימי ניסן חמים ובלילות חגיגים בלי נוע השמיים וכל דממה דובר אל הקולות מתינה כוסו של אליהו ועוד הדלת לאביב פתוחה וכל דכפין וכל דצריך לא באו ופני הילדים כבר במבוכה אבל אתה אינך רוצה לשמוע כבר 50 שנה לא בא הנס כבר 50 שנה עומד בלי נוע, אוויר ניסן עמוס, ריחות פרדס. אבל אתה אינך רוצה לשמוע, כבר 50 שנה לא בא הנס, כבר 50 שנה עומד בלי נוע, אוויר ניסן עמוס, ריחות פרדס. זה מתחיל כשמגיעה המסעית של המצות לחצר והחבילות מתחילות לעוף מיד ליד. אולי זה עוד מתחיל קודם, כשהאדמה מתייבשת ואפשר כבר ללכת יחפים. בעצם זה מתחיל בשדה, מחוץ למשק, כשהשדה עוד ירוק, אבל כבר מלא שיבולים, מלא הבטחות. She bought
הגשם חורף וחמת אביב. הנה נצא ליצור העם הגלנית באור, את שיבולים תקרה נחול נחולה בנהר. שיבולים קורת אור ושפע בער קרים, על עמות חניסה ועופרים, את השיב בראש חזו בניס ומונפים. שיבולת בזריחה של שיר אחד, קפיצת הדרך שמתרחשת כל שנה. תוך 30 יום, לא רק שאנחנו עוברים משלג לחמסין, אלא גם ממגילת אסתר אשר כולה נחר, אל שיר השירים אשר כולו מולדת. ושני הספרים האלה, הרחוקים זה מזה, כרחוק ארמונות פרס מקרמי עין גדי, יש להם בכל זאת משהו משותף. אלה שני הספרים אשר בשניהם אין שם אלוהים נזכר כלל וכלל. אם לא נביא בחשבון, שלהבת יא. הגשם חלף, הלך לו,
Stop.
שני אבירי זמר היו לנו במקומותינו. ברמת יוחנן, מתתיהו שלם היה שוקד על חג העומר, וביגור, יהודה שרת ניסה לתת נוסח מוזיקלי חדש להגדה של פסח. ומי שהיה עובר באותם לילות בקיבוץ יגור, היה שומע את המקהלה מתאמנת, והיה שומע... וכאשר יענו אותו, כן ירבה וכן יפרוץ. וכאשר יענו אותו, כן ירבה וכן יפרוץ. וכאשר יענו אותו, כן ירבה וכן יפרוץ. השנה יצאו כמה הגדות חדשות יפהפיות עם ציורים חדשים או עם תחריטים עתיקים, אבל אין שום דבר שדומה להגדה של כנרת שהייתה מסורטטת, בעצם עד היום, מסורטטת, מנוקדת ומצוירת בידי הספרן המקומי שהוא גם מנצח המקהלה, מאיר בן יהודה.
ובכל שנה, ערב פסח אחר הצהריים, אבא שלי לובש את החולצה הלבנה ואוסף את שלושת הילדים שלו וחוזר על פרקו הקבוע בהגדה של כנרת ואומר, פסח, עם שומר במשך אלפי שנים את יום צאתו מבית עבדים כזיכרון עתיק שאינו מחביר ואינו דהה. חד קטיה קלה אותו עם חבל על צבא עצוב הגדיל ומר לומר במרי ליבו יגנח בקיץ לא יראה תשעים בחורף של הקצר אומר אחי לי איציק שמע הרי זה אי אפשר שגדי קטן שלא חטא הלב ממש נשבר משיב אני לנוטלנו מה יש פה לדבר וזה בבית דוניה בלט הוצאנו את הקדים מתוך אחת קטיה הולכנו את הקדיח ישקל משכנו בקרנה ואם הוא פה אם הוא שם הסדר במוסדים כוסות אבי מביט אליי שואל אותי איך הנגדי אני מושך כתפיי שואל אבי את נוטלנו משיב אחי שלי שעבר הוא לא ראה שום דין אבי שותק עם בוכה ודימתה מרום שרים כולם את חד גדיה חום לא נע מזמור וגדי לבן מזדה הבא קופץ לו כובע חור ונהנה מן החמה והעולם כולו אביא מביט אליי שואל אותי היכן הגדי
אני מושט כתפיים, שואל אבי את נודלנו משיב אחי שלי, כי מן הפסח שעבר הוא לא ראה שום גדי. אבי שותק אימי בוכה בדמעת המרור, שרים כולם את חבקתיה אך אוי לו למזמור. וגדי לבן בשדה הפר קופץ לו כה בחור, ונהנה מן החמה והעולם כולו. מה נשתנה הלילה הזה, שהלילה הזה כולנו מסובין, גם נחמה הנדל וגם מזי כהן וגם רביעיית ניסן וגם יזהר כהן. גדי אחד כאן יפינו בשני זוזים. כבר מאוחר, כבר אחרי הסדר, ומרוב גדיים כבר לא רואים את העדר, ומעלינו הירח המלא, אז אם אתם ילדי מזל תלה, תיקחו לכם תרמיל ושק שינה, ותמצאו חלקת שדה קטנה, ואור חבטלות יהיה לכם, ודודאים יפיצו ריח, ולילה טוב יהיה לכם, וחג שמח. Stop, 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 stop
מילים.